הסרטונים האלה ממצלמות האבטחה בנתב"ג הדהימו את חוקרי להב 433. התיעודים שמצטרפים לתמונות שחשפנו אתמול מראים כיצד הצליחה רשת הברחת קוקאין לפעול במשך תקופה ארוכה באין מפריע בסיוע בכיר במערך הביטחון באלעל. הרשת שבה היו חברים 10 פעלה באופן מתוחכם ומאורגן. תפקידו של הבכיר, רמי יוגב, היה לקחת את המזוודה מבלדר שהוריד אותה מהמטוס ולהעביר אותה בלי בידוק במעבר הזה בנתב"ג, קרוסלה שהוא רשאי לעבור בה מתוקף תפקידו. הנה כאן, בתיעוד מתחילת נובמבר, נראה יוגב עובר עם התיק בקרוסלה. התיק שלכאורה מכיל בתוכו 13 קילו קוקאין, קשה לנסיעה, ובהמשך התיעוד נראה כי יוגב אף מתקשה לסחוב אותו. מכאן, על פי האישום, הוא העביר את התיק לרכב שחיכה לו עם שאר חברי החוליה. בתיעוד שצולן זמן קצר לאחר מכן, הוא נראה חוזר בלי התיק. הפרשה הזאת כוללת חבירה של גורמים עברייניים מתחום הסמים לאנשי סף, אנשים כמו עובד אלעל במקרה אחד, במקרה שני עורך דין, אנשים שהם למעשה שומרי הסף של החברה. הרשת פעלה יותר מחצי שנה. פעם בשבועיים היו חבריה מצליחים להבריח 13 קילו קוקאין. כשחוקרי היחבל חשדו בקיומן של הברחות, הם סרקו את צילומי ההבטחה האלו מנמל התעופה, וביום המעצרים הם עקבו אחר החשודים בתוך השדה. יוגב המתין למזוודה שהייתה אמורה להגיע מבלדר שנחת מיוהנסבורג, אך בשלב מסוים חשש, והתקשר לחבר אחר בחוליה, שלימים היה לעד מדינה. הכל פה מוקף באנשי מכס. לדעתי יודעים עליו. הכל מלא מסביב. עד המדינה סיפר אחר כך במשטרה. נכנסה שיחת טלפון מרמי שהסביר לי שהשטח מוצף באנשי מכס. אמרתי לרמי, תעזוב את המקום. אני עליתי לג'יפ ונסעתי הביתה. שם עצרתם אותי. כתב אישום כל כולו מתבסס על עדותו של עד המדינה. עד מדינה מאוד מאוד בעייתי, מניפולטיבי, ואני סמוך ובטוח שבסופו של יום לא תישאר אבן על אבן שלא תיפול ארצה מכל כתב האשמות הזה. הלקוח שלנו טוען שאין לו כל קשר לא לסמים, וכמובן שאין לו כל קשר לעד המדינה. הוא לא מכיר אותו, אין שום היכרות ביניהם, ולא יכולה להיות היכרות כזו, ואני סמוך ובטוח שגם זה מה שעד המדינה אומר. עורך הדין ציון אמיר המייצג אותו, אומר כי ללא צל של ספק לרמי יוגב אין כל קשר לעבירות של הברחת סמים, והוא ייאבק בכל מאודו להוכיח שידיו נקיות בכל מעורבות של נושא סמים.